אנחנו נמצאים פה במקום שספוג דם של מאות בני ובנות ישראל שנהרגו כאן במקום הזה בשמחת תורה, נרצחו, נטבחו, פגעו בכבודם של בנות ישראל כאן במקום הזה. ממש וניקיתי דמם לא ניקיתי. יש מקומות כאלה גם באירופה, באומן, ודאי באושוויץ, בטרבלינקה. אבל אני חושב שיש הבדל גדול שכאן באותו יום קמו בגבורה אדירה בחורים, לוחמים, עם ישראל קם, זרק את כל המחלוקות ויצא כאיש אחד יילחם ולנקום את דמם. זה גבורה עילאית, זה זכות עילאית לנקום את דמם, זה כאב נורא לעמוד כאן, באותה אדמה שספוגה בדם, אבל לזכור שהפעם הם לומדים לקח ולמדו לקח, שלא ישכח. אני ממש מרגיש את העקשנות של כל האזתים והראש שלהם, סינואר הזה, שזה ממש כמו שהשם הכביד את לב פרעו, כדי שיקבלו את המכות עד הסוף. עד הסוף. כמו שהשם הכביד את ליבו, מכביד את לב סינואר, כדי שהרוע הזה יוחרק מן העולם. העולם של הקדוש ברוך הוא צריך להיות נקי, טהור, מואר, מלא אהבה, מלא שמחה, מלא אור, מלא טוב, מלא צדק, ולא ההפך. יהי זכרם ברוך.